בוקר טוב, ערן סולומון כאן עם מבזק תורה. יום קשה לישראל, אין ספק בזה בכלל. ואני לא יודע, אני חושב שאנחנו בתור אנשים מאמינים, כאילו כל פעם מופתעים מחדש, מה קורה פה? זה כאילו לא אמור לקרות. וכאילו כל פעם מופתעים מחדש, אבל הזיכרון שלנו נורא קצר. מה, לא הייתה שואה לפני פחות מ-100 שנה? איך אפשר בכלל להשוות? איך אפשר בכלל להסביר? לא היה, לא יודע, מלחמת יום הכיפורים, אסונות, עניינים. לא היה קורונה לפני... היה, או מקווה שבאמת היה. רק היה כבר. אבל כאילו אנחנו, באיזשהו מקום, כל פעם שוכחים וכאילו תופסים באיזה תפיסה כאילו ילדותית כזו שהכל יהיה בסדר, כאילו יהיה בטח טוב. זכות רבי שמעון בר יוחאי, כאילו בזכות המצווה, ל"ג בעומר, בטח יהיה בסדר. ואפילו מחנכים אותנו ככה בליל הסדר, בשפוך חמתך אל הגויים, כבר בגלות, עוד בגלות, היו פותחים את הדלת לזכור שזה ליל שימורים ששום דבר לא יקרה. אבל מי אמר שלא יקרה? כאילו, ובאמת קרו, באמת קרו דברים. בעצם לילות הסדר, בכל מיני תקופות של עם ישראל קרו כל מיני דברים. אז מה כל העניין פה? אני רוצה לדבר, להזכיר דברים שאומר הרב הוטנר, זה צה"ל. הרב יצחק הוטנר בספרים הנפלאים שלו שנקראים פחד יצחק, והוא אומר שם שאנחנו צריכים, אנחנו קצת שוכחים לפעמים שלקדוש ברוך הוא יש שתי הנהגות. יש לו את ההנהגה הגלויה שבה צדיק וטוב לו, רשע ורע לו, וההנהגה הזאת קיימת, ובאיזשהו מקום היא גם אפשר להגיד ההנהגה העיקרית, לא? תסתכלו מסביב, סך הכל. אנחנו חיים, נושמים, הכל באמת נהיה בסדר, בדרך כלל, בעזרת השם. ויש לו את ההנהגה הנסתרת, של צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. וזה דברים שאנחנו לא יכולים להבין, אבל זה כל הפואנטה של קריאת שמע. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, שאנחנו לגמרי לגמרי מוסרים את הנפש ומאמינים בכל לב ששתי ההנהגות האלה הן הנהגות של אחד, ושגם ההנהגה הגלויה וגם ההנהגה הנסתרת יביאו בסופו של דבר רק למקום אחד והמקום הטוב. רק שאת הדרך ההיא הנסתרת אנחנו לא מסוגלים להבין איך... באמת איש בער לא ידע או כסיל לא יבין את זאת. לפרוח רשעים כמו עשב. איך רשעים פורחים, איך רשע, איך רוע, איך רע פורח כמו עשב. אבל אומרים לנו להישמדם עד עד, שבסוף, לא רק שזה יישמד, בסוף הכל יתגלה כאיזשהו חלק מאיזה פאזל ענק שאנחנו באמת לא יכולים לתפוס. אבל שתי ההנהגות האלה באות מאחד, ואני רוצה להגיד שההנהגה של צדיק וטוב לו, רשע ורע לו, ההנהגה הגלויה, היא לא צריך לשכוח שגם היא קיימת סוף סוף. זאת אומרת, אנחנו לא צריכים להרגיש רע עם זה שאנחנו מאמינים שיהיה בסופו של דבר טוב, אבל לא רק בסופו של דבר טוב, בכלל בחיי עם יום אנחנו מאמינים שאנחנו פועלים על פי זה שהכל יהיה בסדר. זה לא ילדותי, זה בסדר, זה נכון. וזה ההנהגה העיקרית, הקדוש ברוך הוא רב חסד. לפעמים זה מגיע לעומקים כאלה שאת החסד אנחנו צריכים להבין, לא יכולים להבין כרגע, אלא רק בהסתכלות בתמונה הכוללת. זהו, זה דבר אחד שרציתי להגיד, אבל זהו, זה הזמן שהקצבתי להבזק. אז נראה, אולי ביום ראשון נדבר עוד אז על העניין הזה, על הדברים הקשים האלה. שיהיה מעכשיו רק בשורות טובות. שתהיה שבת שלום.